בואו נדבר רגע על המושג אנטי-אייג'ינג. כולנו מבינים את משמעותו, אבל זה הזמן לחקור אותו לעומק ולהבין מה בדיוק אנטי בכל הסיפור. איתנו באולפן דוקטור ויטה יעקובלב. ברוכה הבאה למילון היפי, איזה כיף שאת כאן. כיף להיות פה. רופאות צעירות, זה פשוט כיף, וכולם רוצות להישאר יפות וצעירות לנצח. ואם נשים רגע את סכין המנתחים ואת הכירורגיה בצד, אפשר לומר שהיום חומרי המילוי והזרקות נותנים מענה לא רע בכל מה שקשור להתבגרות העור. מה דעתך על הנושא הזה? תראי, בכל מה שקשור להתבגרות של העור, באמת פעם החומצה ההיאלורונית ובוטוקס היו נותנים לנו אחלה מענה. אך המענה הזה היה באמת לאנטי-אייג'ינג, לגיל. אנחנו לא רצינו להזדקן. אנחנו בעצם, מה שעשינו, נלחמנו בהזדקנות. מילינו כל קמת, וניסינו שלא יראו לנו הבאות בפנים. אבל אי אפשר לנצח את המלחמה הזאת. זה לא האנטי-אייג'ינג שאליו אנחנו מדברים היום. נכון. היום אנחנו נדבר על האנטי-אייג'ינג האמיתי. מה זה אומר? נכון. אז מה זה אנטי-אייג'ינג אמיתי? אנחנו בעצם רוצים, כמו שאנחנו שומרים על הגוף שלנו, על ידי ספורט ודיאטה, תזונה בריאה, ככה אנחנו רוצים לשמור גם על העור שלנו, שישאר בריא, צעיר, מתוח, עם הרבה סיבי קולגן, ולאו דווקא למלא כל קמת חדש שצץ בפנים. זאת אומרת, אנחנו רוצים בעצם לחנך את העור שלנו, לפעול שוב כמו עור צעיר, ולא רק לחסות את הבעיה, נכון? נכון, נכון מאוד. איך עושים את זה? איך עושים את זה? באמצעות ביוסטימולטורים. בעצם זו קבוצה של חומרים שמעודדים את יצירת הקולגן בעור שלנו. לאחר ההזרקה של אותו חומר ביוסטימולטור, הגוף כתגובתו מתחיל לייצר את הסיבים של קולגן, והעור נהיה עבה יותר, צעיר יותר, חי יותר, עם צבע אחיד, ועם טקסטורה יפה. וזו תוצאה לאורך זמן, שאנחנו נראה אותה לאורך הזמן. נכון, התוצאות שאנחנו יכולים לראות מביוסטימולטורים, כגון אסטאפיל, הם לטווח של 2 ויותר. זה מדהים. זה נשמע כמו משהו שכאילו מתאים לגילאים הצעירים, כשהעור עוד יודע לייצר קולגן כאילו בעצמו. אבל מה קורה בגילאים הבוגרים יותר? זה פעיל גם? זה נכון ולא נכון. גם אישה בגיל הצעיר, אם העור שלה, מצב העור שלה, הוא מאוד דק, והוא נוטה להתכמת, ויש גם מצב גנטי, אנחנו רואים את ההורים שלנו, איך הם מתבגרים, ואיך העור שלהם נראה. אז אם בחורה צעירה מרגישה שהעור שלה הוא לא מספיק חזק, היא יכולה ליהנות גם מטיפול של ביוסטימולטור, או לעשות את הסקין בוסטרים, שזה יותר טיפולים מלאכותיים. בעור המבוגר, להבדיל, אנחנו נשתמש בחומרים שהם יותר תותחים כבדים, כמו שאומרים. כן. שאנחנו רוצים בוודאות לא רק לחות, אלא קולגן אמיתי, לראות את החידוש הזה. ריפוי של העור. ממש טיפולי. זה כל טיפול אחר שנעשה מעל ביוסטימולטור, שהעור עבה יחזיק לנו גם לאורך זמן. פשוט שישפר את כל טיפול שלא תעשי. ואני רוצה לשאול אותך באמת כל כמה זמן צריך לחדש. הטיפול עצמו, כדאי לחדש פעם בשנתיים, אבל כל אחת ואחת בהתאם למצב העור שלה ואיך היא מרגישה. בסופו של דבר, המטופלים מגיעים למטפל בזמן שהם מרגישים לא נוח עם עצמם או רוצים לשפר איזה משהו שמפריע להם, ולא כמו מחלות אחרות שמגיעים כי אין ברירה. זה מתוך ברירה. נכון, כל אחד בוחר את מה שמפריע לו. לגמרי. אני רוצה לשאול אותך, באמת, קודם כל, נגיד שפירוש המילה ביוסטימולטור, זה גירוי של תהליכים טבעיים שקורים לנו בעור, ביולוגיים, פשוט לפעול יותר טוב. עם הזמן, לצערנו, הקולגן נוצר רק בזמן שיש לנו איזושהי פציעה. אז הגוף שומר את כל המצבים האלה. שומר את המצבור הזה. נכון, מצבור למצבים שיש לנו איזושהי פציעה וצריך לגדל רקמה חדשה כדי לסגור את הפצע. פה אנחנו רוצים את העבודה של הקולגן בדיוק באזורים שאנחנו בחרנו. את יודעת מה יפה בזה, דוקטור ויטה? זה פשוט מתאים לכולם. נכון, גם הגברים עושים ביוסטימולטורים. ניתן להזריק בצוואר, ניתן להזריק בדקולטה, גב כף היד, גם בפנים, גם באזורים שאנחנו לא רוצים להזריק שם נפח ולנפח, אלא רק לעודד את הקולגן בלי למלא כל קמת. קמטים זה בסדר, אנחנו חיות עם זה טוב מאוד. ברור, כל עוד איכות העור שלנו ואיכות החיים שלנו גבוהה,
אנחנו סבבה עם זה לגמרי. אז הבאת לנו בשורות מאוד יפות ומאוד טבעיות, אז תודה רבה על כל המידע המרתק הזה. בשמחה. דוקטור ויטה יעקב לב, תזכרו את השם הזה. תודה שבאת למילון היום. תודה רבה, היה כיף.